יוקנעם, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. השתבח שמו לעד, איזה אמן, יאללה. כל אמן שלהם סוכר. השתבח הבורא. באתי לספר לכם משהו ועצרתי. יצאתי משיעור בדימונה, דיברתי על כיבוד הורים. לא בשיעור האחרון שהיה לי על צער, אלא לפני זה דיברתי על כיבוד הורים. יצא לי איזה אחד, אומר לי, וואלה, אני אוהב את השיעורים שלך, רבנו. אמרתי לו, חיים שלי, תודה. וואלה, אבל הרב, אני חייב שיחה איתך. אמרתי לו, תראה, כפרה עליך, אני חייב לחזור הביתה. תשמע, אני דימונה, זה שעתיים נסיעה, אני כבר גמור. אבל אני שלך, אומר, לא, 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 אם אתה תלך מפה, זה לא ייגמר טוב, רמתי, ניבלתי. עכשיו, אני קפקזי, לא מפחד מהשטויות האלה, אבל אמרתי, מה, מה רוצה ממני? אמר לי, תראה, אתה מדבר על אמא, על אבא וזה, ואמרתי לו, וכל מה שאתה אומר נכון, באמא שלי אומר לי, רבנו, זה לא שאני חולק עליך, שלא תבין. אמרתי לו, שתבח שמולד, אז מה הבעיה? אומר לי, אבל אמא שלי מביאה לי את הסיבור. אמרתי לו, אמא שלך מביאה לך את הסיבור? אתה יודע, רבנו, מביאה לי את הסיבור, אני אוכל סרטים. אמרתי לו, תקשיב, אתה צריך סינמה, עשיתי דחוף. תראה איזה דור הגענו, אמא שלו מביאה לו סיבור. אמא שלו גורמת לו לסרטים. אני אומר לעצמי, חס ושלום, מה לא עברנו ושמענו? מישהו פה פעם מהמבוגרים היה אוכל סיבוב על ההורים שלו? היה דבר כזה? לאכול סיבוב על אבא ואמא? יוקנעם, הקדוש ברוך הוא יצליח אותנו בשיעור הזה, שבעזרת השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הברכות בכל הברכות שבתורה, בכל מיני דמיטב, את כל מי שכאן וצופה בבית, ובן המתוק שזמין את השיעור הזה, השם יברך אותך בכל מכל כל אמן ואמן. כמה כיף להיות כאן. קהל קדוש, הכנתי שיעור, שבשיעור הזה בעזרת השם, אני רוצה שבאווירה טובה, נדבר על נושא שהוא ממש יקר לי. נושא שאני מרבה לדבר עליו הרבה. מרבה לדבר עליו והמון. וזה על היחסים בינינו לבין ההורים שלנו. על הכבוד שאנחנו אמורים לנהוג בהם. על היראה שהייתה אמורה להיות לנו מהם, ואמורה להיות לנו כל שנייה ושנייה בחיים מהם. לצערי אני אומר לכם את זה, אני פוגש את זה כל יום. כמה הורים מצטערים בגלל הילדים שלהם? כמה הורים מצטערים על ה... שהילד הזה נולד, סליחה שאני אומר לכם את זה ככה, ברמה ש... אני לא יודע אם אתם מבינים שאין צער גדול יותר להורים מזה שהם קבלים ילדים לא מכבדים. ילדים שלא נוהגים בהם בכבוד בחיים. יוקנעם, בדור שלכם, בדור הזה שלנו, הכל נראה מובן מאליו. אבל לא הכל מובן מאליו, בטח לא הטוב שבדור הזה. אני רוצה לתת לכם פה שיעור שאולי נצא מכאן באווירה טובה, באווירה שמחה. אבל עם שמחה אחת שתצאו מכאן ביותר, שתלכו עם חיוך לבית של ההורים, בין אתם גרים שם, בין כבר לא, ותחייכו להם ותגידו להם תודה רבה שהם קיימים. כי הזוג הזה... מעריכים אותו רק כשמאבדים אותו. הזוג הזה לצערי מצטער המון בגלל הילדים שלו. כמה צריך לנהוג בהם בכבוד. אני יוצא מהשיעורים, בא לי אמא אומרת לי, אתה יכול לדבר עם הבן שלי? הוא כל היום מעשן. אני בא מדבר איתו, אומר לי, מה רבנו, מה אני אגיד לך רבנו? וואלה, היא לא מבינה את הראש שלי. אמרתי, מי מבין את הראש שלך? אתה בעצמך לא מבין את הראש שלך. לא, אבל תבין רבנו, אני צריך את אתה. אמרתי לה, אבל תראה, אבא שלך מצטער מזה, צדיק. אבא שלך בצער מזה. לא, מה
אני יכול לעשות? הוא אומר לי, מה, אני אמרתי לו להביא אותי לעולם? בעיה שלו שהוא הביא אותי. אני אומר, תשובות כאלה בחיים שלי, אבא שלי לא שמע את זה בדור קודם. אתה יודע, זה מזכיר לי איזה בדיחה, שאיזה ילדה שאלה את אמא שלה, אמרה לה, אמא, תראה, את אישה יפה, כל השיער שלך שחור. למה יש לך כמה שערות לבנות על הראש? בואי, אני אגיד לך את האמת, זה מעצבים שאת עושה לי. כל פעם שאת מרגיזה אותי, יוצאת לי שערה שחורה. אומרת לה, הבנתי, בגלל זה סבתא עם שער לבן כל הראש. אלה יש להם תשובות להכל השתבח שמולד. אבל תדעו לכם, לצערי ההורים מזדקנים בגלל שהילדים שלהם מצערים אותם. תראה איזה הפוך העולם. ילדים באים לעולם בזכות ההורים, מקבלים הכל מההורים. במקום להאריך להם חיים, הרי מה כתוב? כבד את אביך ואת אמך, למען מה? יאריכון ימיך. אומרת הגמרא, לא רק ימיך יאריכון, אלא גם ימי הוריך, שעכשיו בזקנותם אתה נותן להם חיים. ילד אמור לתת לאבא שלו חיים, להאריך לאבא שלו ימים. לאבא שלו בגיל 70-80 שנגמר הכוח, הוא אמור להיות הכוח שלו, הקביים שלו, הכיסא גלגלים שלו, לסחוב את אבא עליך. אומר, ולצערי, לצערי, תראה איזה דור נהיינו. זה אחד מהסימנים של הדור האחרון, גמרא בסוטה ממתת. שבדור האחרון הורים מביאים ילדים, ומי שהורג את ההורים יותר מהר זה הילדים. איזה דור נהיינו. פעם הבן היה החלום שלו, חלום שלו מה היה, בן שוק, תקשיב. חלום של כל ילד נורמלי מה היה? אבא שלי יגדל, אבא שלי יתבגר, אני לוקח אותו אליי הביתה, הוא יגדל אצלי, הוא ישן אצלי, הוא יחיה אצלי. היום האבא מתבגר ואומר לך, בא אליך לשיעורים, אומר לך, הפרזיטים האלה קיבלו הכל. ואני שומע דרך אח שלי, דוד שלהם, שהם אומרים, אני מקווה שאבא ישאיר כסף לחסות את בית אבות שהוא יהיה זקן. זורקים את האבא ואימא מהם. הורים הביאו ילדים, נתנו להם חיים. לאלה שנתנו חיים. אתה במקום להאריך להם את החיים, להאריך אותם בחיים, לשמח אותם בחיים, אתה מקצר להם את החיים. אומרת הגמרא, כל המקצר חיי הוריו מקצרים חייו. שנאמר שכיבוד הורים זה אריכות ימים. אתה לא מכבד, יהיה לך ממצרים. אומרת הגמרא, אל תקרא לימים קצרים, אלא יכול להיות שהוא לו ימים, יחיה עד גיל 90, אבל יגמרו לו מהר בחיים. הוא לא יספיק כלום אמיתי. כל מה שישיג יהיה אבל הבלים אחד גדול. כמה? אני לפעמים, אני רואה, אני מספר את זה בהרבה שיעורים. אבא שלי שהיה מהשם, היה מתבייש מאבא שלו. שאבא שלו לא ידע, אוי ואבוי, מה? פעם זה היה ככה. מי שמאשן הוא, יעני חוליגן, יעני עבריין, לא. אבא שלי, פעם אחת סבא שלי עבר, הוא בלע את הסיגריה בפה דלוקה. היום, דור של היום, איזה בושה. היום אבא יושב עם, אבא יושב עם הבן שלו, עושים ג'וינט ביחד, בן פורת יוסף. האבא עושה עיגולים, הבן דוחף לו חיצים. איזה דבר שמולד. איזה דור מאפן, איזה מה זה אני. פעם ילדה הייתה רואה את אבא שלה, הייתה הולכת בצניעות, סוגרת, לא נעים מאבא. היום, כעקועים, בגד ים, קופצת מול אבא שלה, נהייתה רק דנית בטן. איזה דבר שמולד. אין כבוד. אין כבוד. באה לאבא שלה עם סיגריה, 3 סנטימטר, שתבח שמו לעד, רובי, סיגר מהשנת מול אבא שלה. אומרת לו, בל חשכת. שם ישרוף לך את הפה, מה אני אגיד לך? מה זה, את משוגעת? ככה נעדה בה, אין כבוד. ילדה הולכת עם בגדי ים, חוטים, ליד אבא שלה. איפה הכבוד? פעם יש פה אבא מבוגר שראה את חס ושלום. אתם, קח את כל האנשים המבוגרות שיושבות שם מאחורה. תשאל אותם, את פעם הלכת לא בצניעות מול ההורים שלך, איזה בושה הייתה. יש לי דודה, לא הולכת בהכי צניעות. אבל בפרוסדור אצלי בבית, שהיה תמונה של בבסלי, היא הייתה עושה ככה. לא, לא נעים מבבסלי, לא נעים. מה לא נעים? קנבס! תמונת קנבס! לא נעים לה! היום אתה רואה בחורות באות לכותל עם מינימלי.
ועושות לך סטורי, סלפי, מעלות לקיר, שלא ייפול להקיר על הראש. שוגעים, איבדו כבוד. הסתכל על הדור הצעיר הזה, הוא מדבר לאבא שלו, מה קרה? אבא שלי עד היום מדבר איתי עם העיניים. אני יודע מה אבא שלי רוצה מהמבט שלו, הוא מסתכל עליי ככה. כאילו זהו, עזוב את העניין. או ש... עזוב, זהו, סע. היום ילד מדבר עם אבא שלו מהעיניים, אומר לאבא שלו עם העיניים, שו... נה, זה כבוד. תשאל פה אבא שלי, אבא שלי, אבא, תראה איזה דור. אבא שלי, אני, הילד שלי זה הבן שלי הצלם. אבא שלי היה בגיל 12 מנקה ביופים ושירותים במכמורת. השם עדי. אבא שלי היום מנהל בית ספר, מגמת חשמל ואלקטרוניקה במבואות ים. מורה ומחנך 40 שנה. אה? מה צדיק שלי? נכון, במכמורת, במבואות ים. יש פה מישהו שלומד שם? לא, לא פה. עכשיו סיימנו. אה, כן? איזה מבסוט אתה. הלאה, ואמא, אתה נראה אחרי כמה שחטות. אבל לא, אתה לא, אתה לא, כמה זכות עליך. אתה מבסוט טבעי אתה, השתבח שמולד. ספר לך משהו מצחיק. איזה דור מפגר. בוא תשמע איזה דור טמבלולו. איזה ילד אחד בא הביתה לאמא שלו, אתה חייב לשמוע. אז הוא אומר לי, אמא, מה נשמע? יש מה לאכול? היא אומרת לו, אני כבר אכלתי, אני אשים לך לאכול. אז הוא אומר לה, מה אכלתי? היא אומרת, אני אכלתי עד שבאת. אכול סרטים, ילד קטן. אז היא אומרת לו, לא, לא, רגע, לא, מחר. אומר לה, מה מחר? היא אומרת, מחר תבוא, יש לך אח קטן בדרך, תבוא מחר, ישתבח שמו לעד, ואני בעזרת השם שתבוא, אני אתן לך... אני אתן לך להרגיש אותו. אתה מבסוט אותו, יאללה. אז אומר לאמא, מה זה להרגיש אותו? היא אומרת, אל דאגה, אני מבטיחה לך, תבוא מחר, אני... אתה תראה שיש לך אח קטן. טוב. הוא בא לבית ספר שלו יום אחרי מבסוט, אומר, אל תשאלו. יש תבח שמור לעד, אני, יש לי אח קטן, יש לך אח קטן, איפה, מה, איך, יש לי אח קטן, יש לי אח קטן, מבסוט. בא הביתה, אומר לי, אמא שלו, אמא, איפה האח הקטן? אומרת לו, בוא חיים שלי, אמא, בוא, שים יד. הוא שם יד, היא אומרת לו, רואה? הוא פה. הוא הטמבל התחיל לבכות. הלך בבוקר לבית ספר, אומרים לו, למה אתה בוכה? אומר, אמא שלי אכלה את אחי. אמא שלי אכלה את אח שלי. איזה דור, יאללה. אלה, אמא שלי אכלה את אח שלי. אלה, זאת גם... איזה דור, הכל הפוך, השתבח הבורא. אבא שלי, בגיל 12, היה מנקה שירותים, ביופים, היה מרוויח 40 שקל, 50 שקל, 12, 13 שקל לשעה היה מקבל. היה בא הביתה להורים שלו, היה שם 30 שקל, 40 שקל להורים שלו, 10 שקל לוקח לעצמו, בשביל הנסיעות ולאכול בדרך. אבא שלי. היה הולך יום אחרי, אפשר שתסגל להיות עבודה אצל שכנים, משהו? הם אומרים לו, כן, תעבוד גם אצל השכנים. היה מסיק 80 שקל. היה בא לסבא שלו, לאבא שלו, סבא שלי, היה שם לו 50-60 שקל, לוקח 20 לעצמו, אומר זה שלכם. ילדים היו עוזרים להורים. היום אתה רואה ההורים נותנים לילדים, עוזרים לילדים, ושילדים רק בקשים מהם משהו, תעשה למעני, לא מוכן לעזור. לא מוכן לתת טיפה. אין כבוד. אומר ספר פלא יועץ, תראה, זה כתוב לי בשיעור ופלא יועץ חיכה לי פה, השם ידי, תראה מה זה הקדוש ברוך הוא. באות חף בכיבוד אב ואם,
ידוע שגדול חיוב כבודם שישווה הכתוב כבודם לכבוד המקום. הקדוש ברוך הוא בגמרא בקידוש שין למד עמוד ב' אומר שלושה שותפים, מה שאתה צריך בכבודי אתה צריך בכבודם. כמו שאתה אמור לכבד אותי אומר השם, אתה צריך לכבד את הזוג הזה. והמזלזל בכבודם גדול אבונו. איך אתה מזלזל באבא שלך? אבא שלך מדבר איתך, אתה לא מבין. נו, ואם הוא לא מבין, אתה צריך זלזל בו? אבא שלך מסביר לך, לא, אתה לא יודע מה אתה מדבר. אבא שלך לא יודע מה הוא מדבר, אתה לא מתבייש. וגם אם אמר משהו שהוא לא נכון והוא שטותי, מה אתה מזלזל בו? אפשר זלזל באבא? אתה יכול לזלזל באבא שלך? אתה לא מתבייש? אז אבא שלך לא כזה חכם גדול. ואמא שלך לא כזו פיקח, אתה מזלזל בה? מי נתן לך אישור זלזל בהורים האלה שנותנים לך את החיים ואת הלב? אז אין להם כזה מוח גדול. אבל יש להם לב אליך. הם מחנכים אותך. הם מגדלים אותך. הם מפנקים אותך. הם מלבישים אותך. הם חתחתלו אותך. הם קילחו אותך. משלמים לך על המים, יקפוי טובה, על החשמל, על המזגן בחדר. וואלה, אבא שלי קנה לי מזגן של חברת לא יודע, סיני. לא יכל להביא לי את הדירן. מה נהיית לי, סוכן חשאי של אלקטרה? לא הבנתי. קנה לך, הביא לך מזגן. לא, גם המתקין נראה לי פעם ראשונה המתקין. מצא איזה מישהו ברחוב. יא כפוי טובה, יא מזלזל באבא ואימא שלך. יא מזלזל במה שעשו לך. שאל אותי בחור, שאלה יפה בהלכה. אמר לי, אם הבן שלוקח ממני את האוטו, ושופך לי כוס של שוקו באוטו ולא מנקה. הוא נפל בכיבוד הורים, רבנו, אני לא רוצה שהילד שלי ייפגע. ילד בן 18 רק הוציא רישיון. אמרתי לו, ברור שהוא נפל בכיבוד הורים. איזה שאלה זו? אמר לי, וואו, אני חייב להגיד לו. אמרתי לו, מה תגיד לו? הוא אומר שאם נפל לו משהו שינקה מהר, כי זה מראה שהוא מזלזל בי. זה הריחוש שלי. ורכושו של האדם, זה של הבן אדם. אתה, אדם עד שמגיע לרכוש, הוא עובד קשה בשבילו, אסור לזלזל במה שהוא השיג. שבוע קבוע בשיעורים שלי מגיע במרכז הארץ, בא אליי, תקשיב, בנצ'וק, תקשיב, הוא בא אליי, אומר לי, אמרתי לבן שלי, פעם הבאה שנשפח לך משהו באוטו, תנקה אחריך, בסדר? אומר לי, מה, לא לוקח את האוטו שלך יותר, אתה לא עושה לי טובות, מה קרה, אז נשפח. אמרתי לו, אבל חיים שלי, אני שומר על האוטו זה כבר 7-8 שנים. יצא אותו מהחברה, אני משהו קטן נופל, אני נשאר עם הגבון הזה. למה אתה מזלזל? יאללה! יאללה, יום אחד אתה, השם ניתן, השם ייתן לי, השם ייתן לך מכה, משוגע. עוד אומר לו, השם ייתן לי! כולה שוקו! אומר לו, אבל זה משאיר סימן, זה... מחר אני ארצה למחור, אני אמחור, אז תנקה, יש חברת ניקיון! אמר לו, מה הבא לקחת מגבון שנייה אחת? אומר האורך, אומר, אומר הפלא יועץ, מי שמזלזל בכבוד הוריו, אפילו ברכוש שלהם, או שמזלזל בידע שלהם, בין יודעים הרבה, בין יודעים מעט, גדול אבונו. מי אתה שזלזל באבא שלך ואמא שלך? לא הבנתי. מי אתה שתגיד לאבא שלך, או שתגיד אחרי הגב על אבא שלך, איזה אבא טמבל? מי אתה? הטמבל הזה מקלח אותך, מחתל אותך, שלח אותך לבית ספר, משלם לך על ילקות, על מה לא, על טיולים. אתה לא מתבייש, אתה נהנה, אתה חי, אתה גודל, אתה נושם, אתה אוכל. אתה מזלזל במי שמאכיל אותך, יקפוי טובה. אחרי זה אומרים, למה הדור הזה דור לא יוצלח? דור לא מחונך. דור עם מלא דקירות, פשע, סמים, אלימות. כי לדור הזה חסר מוסר, ייחודי ביותר מכל המוסר שיש בעולם. זה כיבוד הורים. אבא ואמא זה לא חברים. אבא ואמא זה לא עוד זוג אנשים. אבא ואמא זה הזוג הכי חשוב שיש לך בחיים. תזכרו את זה, יוקנם. אין יותר חשוב מהם. אי אפשר זלזל בהם. אי אפשר זלזל בהם. אז אמא שלך טיפשה, היא לא הכי חכמה, מה לעשות? היא לא גברת איינשטיין, נו מה לעשות? היא באה להדליק מנורה, מדליקה מגייץ, היא מפגרת, מה לעשות? היא באה לגייץ עד שהיא מגייץ, צרפה לך את החולצה, השאירה סימן של שפיץ. מה לעשות?
נו, אז היא מה לעשות? לא מושלמת. אבל היא רצתה לגייס אצלך. איך אתה מזלזל? איך אתה ככה משפיל? אתה לא מתבייש? תראה את הדור הצעיר הזה, לא עלינו, בן שוק אהוב שלי, תראה את הדור הזה. זה דור שהם זלזלים, צוחקים על ההורים שלהם. הם מסתלבטים על ההורים שלהם. אמא שלו מבקש ממנו משהו, הוא מזלזל בה. אבא שלו אומר לו, אתה יכול לשמור על זה, הוא מזלזל בזה. אתה יכול לא להניח את זה על הרצפה, זה חשוב לי, אני עבדתי קשה על זה. שטויותי, אתה מה, הקמצן, מה אתה? זה ילך, מה קרה? מה? איזה תשובות של אח של היטלר. וככה מדברים לאבא, יא אייכמן, מה אתה משוגע? ככה מדברים לאבא, היטלר עשה כבוד לאבא שלו, אתה לא עושה כבוד, יא משוגע. אתה לא מתבייש, אתה. ככה מדברים להורים. ישבתי עם הורי, ובן והבת שלו, זוג ילדים יש לו. אומר לי הרב, אני כבר לא רוצה מהם שיעשו לי, שפשוט שלא יזלזלו בי, אומר לי. אני כבר מזלזלים בי. אני יושב בשולחן, מזלזלים בי. ילד שיושב בכיסא של אבא שלו, וזה כיסא קבוע, מזלזל בכבוד שלו. שמעת בן אהוב שלי? יושב בכיסא אבא שלו, שזה כיסא קבוע, זה לא נהג בכבודו, זה מזלזל בו. אז איך אתה יכול לזלזל בדיבור ככה? איך אתה יכול לזלזל במעשה ככה? איך אתה לא מתבייש? אבא שלך אומר לך, אל תשים רגל על השולחן. אתה תשבור את הקנט של השולחן, את הפינה. מה עלה לך? כמה זה עלה לך? זה ישבר, אני אשלם. אתה מזלזל, אתה לא מתבייש? בוא נראה אותך מחר גודל, מביא ילדים, קונה ריורט. למה אתה מזלזל? אומר מרן הבית יוסף, שולחן ערוך כותב, שכתוב על עניין שאסור לזלזל בהורים, זה לא רק לא לזלזל בכבודם, בשמם, בדיבור אליהם, אלא גם ברכושם אסור זלזל. אתה לוקח לאבא שלך עכשיו איזשהו חפץ, לקחת את השעון שלו, שמור על השעון שלו, לאבא שלך זה יקר. לא, מה יש לו שתי שעונים, מה, לא מחסר לו? איזה דבר הזה? שמור על הדברים של אבא שלך, דבר אליו בכבוד. תיישב, שותה קצת. אתה אומר, זוז רגע. מה זה זוז רגע? אתה מזלזל באבא שלך. זה אבא שלך, זה אלוקים. אתה יכול לזלזל בהשם יתברך? זה מה שכותב הפה ליועץ. אומר, ידוע שגדול חיוב כבודם שישווה כתוב, השם כותב לך. כבודם לא פחות מכבודו של השם יתברך. ועתה אין באבון רבו בנים המתפרצים. ויהי הנקל בהניהם שלא לכבד אב והם, אלא שמרבים להבור על דעתם. ויש בנים משחיתים ומזלזלים בכבודם, ומצערים אותם צער בנפש, ומקעים שיני מולידיהם. יוקנם, צעירים אהובים שלי, אחים שלי הקטנים, אלה שבגיל שלי ואלה שקצת ממני פה, יודעים שזה חקוק אצלם בלב הדברים האלה. רק הצעירים שפה, תקשיבו לי, אני נותן לכם עצה. תקשיבו לי עצה. אין אדם יכול להגיע להצלחה, יותר נכון לברכה, אם אין לו את מצוות כיבוד הורים. אולי הוא יצליח, אבל לא תהיה לו ברכה. תזכרו את זה. ההבדל בין ברכה להצלחה, שמיים וארץ. הצלחה זה השגתי. לקחתי, קניתי, קיבלתי. ברכה זה האם נהנית ממה שקיבלת ועשית והשגת. אדם מרוויח 100,000 בחודש, זה הצלחה. אבל אם הוא מפסיד בהימורים 150, אז אין לו ברכה. מה שווה הצלחה? ואם אדם בנה עכשיו ארמון ב-4 מיליון שקל, אז הוא הצליח. ויש לו גם ברכה. אבל אם אין לו שמחה בבית, אז ברכה יש לו, ברכה אין לו. זאת אומרת, הצלחה היא לא ברכה. אבל מי שיש לו ברכה, יש לו הצלחה. תזכרו, מי שמזלזל בהורים שלו, אולי יהיה לו הצלחה, לא תהיה לו ברכה. אבל מי שעושה כיבוד הורים, תהיה לו ברכה. וברכה זה הצלחה. כי ברכה אתה יכול להרוויח רק 9, אבל נשאר לך 1,000 בצד. ברכה אתה יכול לסחור בית, אבל בא לך להיות בבית כל היום אשתך והילדים. כי יש כאלה שיש להם ארמון והם כלבים. ויש כאלה שיש להם מלונה
אבל הם מרגישים מלאכים. הברכה זו הצלחה. הצלחה לא תמיד זה ברכה. לכן מי שרוצה ברכה, מקור המקורות של הברכה, זה לא רק שבת קודש. זה הזוג הזה שנקראים אבא ואמא. הם קודש קודשים. אומר, אחד הגאונים הראשונים אומר, כשם שהאדם לא מזלזל בכבוד התפילין שלו, איך אתם שומרים לתפילין? שומרים? שומרים לתפילין? יש פה מישהו בן אהוב שלי שמזלזל בתפילין? יש פה מישהו שיכול להפיל תפילין על הרצפה? חס ושלום. אתה רואה תפילין על הרצפה, אתה מנשק את התפילין. אתה רגיש לתפילין, חיים שלי, נכון? לא, זה זוג תפילין, זה הזוג הכי יקר. יהודים נשרפו על זה במשך כל הדורות. בשואה נתנו אותה, שמו את הגוף בכבשן האש, מוכן להשרף על התפילין. אומרת הגמרא, דע לך, התפילין כנגד הקדוש, כנגד האבא ואמא. זה זוג. שמור עליהם. תכבד אותם. תעריך אותם. תתפלל עליהם. איך אתה מנשק את התפילין? טוב שאישה לא נשקת תפילין, אני אשאר להבוא את הכסל התפילין, בן פורת יוסף. איך אתה מנשק את התפילין? קדוש, נכון? זו קדוש, נכון? הוא כשר טענות על הדרך, הוא לא תכון מעיניך. ומה עם אבא ואמא שלך? לא מגיע להם נשיקות וחיבוקים? מה, הם לא זוג קדושים? הם לא זוג קדושים, ההורים האלה? הם לא קודש הקודשים, הזוג הזה? לא מגיע להם נשיקה? לא מגיע להם שתנשק אותם? מגיע להם. הם קדושים, תזכרו את זה. כמו שהשם ציווה להניח תפילין, הוא ציווה לכבד זוג הורים. כמו שאתה מנשק אותם ונזהר בהם, תנשק את הורים שלך ותיזהר בהם. הם התפילין שלך. שום תפילה שלך לא תתקבל בלי אבא ואמא שלך. תכבד אותם. זה אומר, לא אני כתבתי לך שלום, זה אומר הפלא יועץ. זה אומר, יש בנים משחיתים שמזלזלים בכבודם ומצערים אותם. צער בנפש, הוא מקים שיני מולידיהם. מה זה שיני מולידיהם מקים? אבא שלך אומר את הגמרא, בטבע, בנורמה, בלהיות צדיק, אבא שלך אמור לחייך ממך. אתה מחייך מאבא שלך? נכון, אבא שלך אמור לחייך ממך. הוא אומר, מי זה ילדים שהם רעים, משחיתים, שהקדוש ברוך הוא, ירוס להם את החיים. מי אלה? זה ילדים שגרמו לשיניים של אבא להיות שחורים. אז המפרשים אומרים, מה הכוונה הייתה של הפלא יועץ? שיש אנשים שמרוב הצער של ההורים, אז שאדם לא אוכל, או שאדם מצטער, שיניו מקעות, נהיות שחורות. מהצער הפנים, העיניים, הלבן, הבהירות נהיית שחורה. לא עלינו. אמא שקברה את הילד שלה, והיא בצער בלתי פוסק, תראו אותה שחורה כל הגוף, שחורה כל הפנים. העיניים שלה, איפה שיש את הלובן, לבן, נהיה שחור. הפנים, לא עלינו, נהיו שחורות. אומרת הגמרא גם שיניה, מהצער שלה. מה הדבר השני? השיניים שמכות, ילד שעושה צער להורים שלו, אבא שלו נהיה לו שיניים כאות. אומרת הגמרא, ממש כאות, שחורות. מצד שני, מה זה שיניו מכות? הכוונה שמרוב שלא גורם להם לחיוך, לא רואים את הלבן של החיוך. כשאדם מחייך, רואים את השיניים הלבנות שלו. כשהוא עצוב, לא רואים את החיוך שלו. אם אבא שלך עצוב ממך, סימן שאתה כישלון בחיים שלך. תזכרו את זה. ילד שיכול לגרום לעצבות של אבא ואמא, זה ילד כישלון. תזכרו את זה. תזכרו את זה. תצלם את זה. תזכור את זה. ילד שמוחק את החיוך לאבא ואמא שלו, זה ילד שלא יצליח בחיים שלו. בגדר אצל הקדוש ברוך הוא, רשע מרושע. ובפרט, האיש הירא את השם במצוותיו, חפץ מאוד והוא מייסר את בניו ואין שומעים קולו. זה כבר לא השיעור שכבר הכנתי. אני רק בזה רוצה להתרכז. היה לך בעיות שיניים. אבא שלך טיפל לך בעיות שיניים? טיפל. הוא לא השאיר אותך מוזנח, חס שלום חיים שלי. הלך טיפל בך. אבא שלך חס שלום, כל החיים ראה אותך עצוב, הרגיע אותך, חיבק אותך, תחשוב על זה. הוא ראה אותך חס שלום, לא מחייך.
מה, הוא לא יעלה לך את השמחה? הוא לא ירגיע אותך? לא ניגב לך את הדמעות? לא הביא לך את המשחק בזמן כדי שתחייך? אתה צעקת מכאבים שהכל היה אצלך אדום מהצרכים שלך. לא קילח אותך וגרם לך לחייך להרגיש נעים? אבא שלך מחד יגיע לגיל סקנה. גם הוא יעשה צרכים. אתה אמור להיות זה שמחליף לו, כמו שהוא החליף לך. לשמח אותו כמו שהוא שימח אותך. יום אחד הוא יבכה ויצטער ויחב לו, אתה צריך לרפא אותו, כמו שהוא ריפא אותך. זה דרכה של תורה, זה דרך השם. זה דרך העולם. יוקנם. היום אני רואה ילדים שורים עושים להם הכל. והילד מחזיר לאבא כלום. חס שלום. אבא שלך נתן לך לחייך, תחזיר לו חיוך. גרום לו לחייך. אבא שלך קילח אותך, קלח אותו. תחזיר לו מקלחת. קח אותו לאיזה ספא. לא צריך שהוא זקן, הולך למות. עכשיו כשר, אבא, בוא לספא טוב. אני לוקח אותך, בוא לים. בוא נכנס למים. טיול באיזה סירה, אבא. זה כבוד, בנצ'וק. מה אבא שלך, לא לקח אותך לסירות? מה, הוא לא שימח אותך? היום הוא כבר מבוגר, זקן, הוא לפעמים כבר לא חושב על זה. אבא, מה? מה אתה עושה מחר? וואלה, עובד עד שתיים. יפה, שתיים, היום הוא יום ארוך, נגמר רק בשבע וחצי, שמונה, מתחיל להחשיך. אבא, אני בשתיים לוקח אותך לזה טיול סירות באקו. מה, איזה אקו, מה אקו? זה אקו, אני אבדוק אם יש פה ביותר באזור. מה, לא, זה... אז בוא הרצליה, איפה, אבא, יש, השתבח שמון עד בארץ ישראל, יש קו חוף, יש מלא מקומות של עוגנים שם סירה. אני רוצה שתהנה קצת אוויר. לא, לא, אבא, אני רוצה. תשכנע אותו, קח אותו, תראה אותו עולה לסירה, נושם אוויר. אתה יודע איזה שמחה אתה עושה לאבא? הוא לא עשה לך שמחה, לא מגיע לו. מי חושב על זה היום? יש בית ספר שמלמד להחזיר לאבא ואמא, אולי להחזיר להם כפה. אתה מבין? כמה זה חסר בדור הזה. מה, לא שמחו אותנו, הורים שלנו? יש לי בחור אומר, כל החיים אבא שלי, שהייתי קטן, לקח אותי לחול. סיפרתי את זה אתמול בלוד. אמר לי הרב, אני יודע שתיקש עליי, אני חושב שתיקש עליי, אני יודע שזה לא מצווה רבנו. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אבא שלי חולה ריאל מדריד. אמרתי לו, יש את אבא שבו הולד. אמרתי, מה, אוהב רונלדו? אמר לי, לא, רבנו, אתה מיושן. רונלדו כבר מזמן לא בריאל. אמרתי, יש את אבא שמולד, אתה בקי כפרה לך. אמר לי, כן, אני בקי. אמרתי לו, ו... אומר, כל החיים אבא שלי לקח אותי לכל מקומות בחול, הראה לי את העולם, מה זה? זה עשה לי טוב לנפש, שמחתי. אמרתי לו, טוב, מה קשור עכשיו ריאל מדריד? אומר, אבא שלי בן 65. בשנים האחרונות נתן לכולם, עזר לזה לבית, לזה לבית. לא נשאר לו סכום כזה שהוא... נשאר לו לירה לבנה ליום שחור, לא יכול להרשות לעצמו עכשיו ריאל מדריד. תימסת, הוא אומר, לאבא שלי יש חלום. להיות במדריד, במשחק של ריאל מדריד ברצלונה, איך זה נקרא? קלאסיקו, סופר, משהו קלאסיקו. אומר, ואני שמתי 2,500 יורו, קניתי לו כרטיס. עזוב, עזוב, עזוב עכשיו להיכנס לעניין של הכדורגל והעגל. תראה מבחינתו, זה אדם שמתחיל לחזור בתשובה עכשיו. כמה חודשים. הסברתי לו מה שהסברתי לו, זה לא השיעור שלנו. אני רוצה שנגיע בנקודה, נקודה, מה נקודה? תראה ילד שמכבד אבא ורוצה להחזיר לו שמחה, הזמין לאבא שלו כרטיס לריאל מדריד ברצלונה, כדי לשמח אותו, כי אבא כבר לא יכול ואין לו מאיפה, והוא לא שוכח לו שאבא הוציא אותי, אני מוציא אותו. קנה לו ולאשתו ולאמא שלו כרטיס. אני נוגע בנקודה של הכרת הטוב. היום כל אחד רגיל, ההורים עושים בשבילי. ההורים נותנים להשתבח, נכון, להשתבח שמולד, נותנים לך, תן להם בחזרה. טוב, אתה לא יכול להחזיר מה שעשו לך כל החיים. אבל מעט, מעט הכרת הטוב, מעט להשתדל. אתה רואה את אבא שלך כבר 3 שנים עם אותה חולצה. אבא שלך כל חודש היה קונה לך בגדים חדשים. מהמשכורת מפריש מעשר רק לבגדים. לא תקנה לו חולצה חדשה. לא תפנק אותו. כמה? יוקנעם. אני מבקש ממך אחרי השיעור הזה, בבקשה ממכם. תקשיבו לי, יצא שלי. צמחו את ההורים האלה. אם יש לכם הורים שהם בחיים, צמחו אותם. השגת סכום של כסף.
אל תחשוב מה אני קונה לעצמי, מה אני עושה למען עצמי. תחשוב כמו שאבא שלך חשב עליך, מה אני עושה למען אבא שלי? מה אני עושה למען אמא שלי? איך אני מטיב עם מי שכל החיים מטיב איתי? איך אני מחזיר קצת למי שכל החיים היה מוכן לעשות הכל למעני? כמה זה חסר בדור הזה? כמה זה חסר בדור שלנו? אני אומר לכם, כמה זה חסר בדור שילד יחזור הביתה? אמא, תודה שהבית נקי. יש שם ילדים חוזרים הביתה, הבית, הסלון במטבח, המטבח בחצר, החצר במקלחת, המקלחת אצל השכנים. ואתה חוזר הביתה, הבית שלך נקי, מצוחצח. אז דינים שלך לא עם חולות, ריח של עובש. כל שבוע מחליפים לך את הסדינים, מציעים לך את המיטה. אתה רוצה לאכול משהו בכל שעה, מכינים לך. כמה, כמה צריך לכבד אותם? זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו, יוקנעם. מתי פעם אחרונה אמרת לאמא שלך, אמא, כפרה עליי, חיים שלי? תודה שהסדינים שלי תמיד נקיים. תודה שיש לי ריח טוב בכביסה, שאני רוצה גרביים תמיד יש לי, תחתונים יש לי. תודה שאני שם בגדים לא מלוכלכים, אני לא צריך לשים אותם על הכיסא, או לשים אותם על איזה קולב למחר מחרתיים. אני בא מוריד, את עושה לי כביסה מחר זה עם ריח ניחוח. מישהו פה אמר תודה? מישהו פה בא לאמא שלו, אמר לאמא, כפרה עלייך, תודה? שאת קמה באמצע הלילה, עושה כביסה, את עולה פה, מחבסת, מקפלת. מישהו אמר תודה? לא, זה מובן מאליו, מה? זאת אמא. לא, זה לא מובן מאליו. היום אמאות לא עושות את זה כל אמא, תאמינו לי. לא כל אמא עושה את זה היום. יש לך אמא כזו? תגיד לה תודה רבה. בן, כמה צריך להודות לזוג הזה? הזקנים האלה, המבוגרים האלה, הימים שלהם, אנחנו לא יודעים כמה נשאר להם. אני עכשיו באוטו, בחור התקשר אליי, חמו, בגיל 60 קיבל דום לב. אתמול, חבר קרוב, אבא שלו בגיל 53 קיבל דום לב. בשלושה ימים האחרונים, 48 שעות. אני שמעתי על 7 מקרי דום לב מגילאים 52 עד 63. מה אתה? גם אתה קיבלת התקף לב? זה מאז החיסונים, שתדעו את זה. זה מאז החיסונים. זה מאז החיסונים. אני אומר את זה קבלם וידע. לא יעזור לאף אחד כלום. זה מאז החיסונים, יש את כל הדום לב, והתקף הלב האלה. מאז החיסונים. כל האירוע המוחי הזה וכל המחלות האלה עם הטורבו, שבשבועיים הולכים... מאז החיסונים. לא יעזור. זה מאז החיסונים האלה. גם אם אני, חס שלום, מישהו פה יכעס עליי ולא יכניס אותי לפה יותר, אין בעיה. אני את האמת שלי אגיד. מאז החיסונים, אני רונן הקטן. לא מזלזל באף אחד, לא מדבר על אף אחד. אני רונן הקטן, רונן שאולוב הקטן, אולי בז'קט וזה מידה גדולה. רונן הקטן אומר לכם, אני כל יום, כל שבוע נמצא בכמה בתי אבל של ילדים קוברים הורים מדום לב. אנשים בריאים, ספורט וזה, מבסוטים. באמצע עם הולדת חגגו לו מההתרגשות קיבל דום לב. זה מאז החיסונים. אז אתה יודע מחר מתי אבא שלך ייפול כמו זבוב? אני אומר לכם שלא נדע. אני מטורף על הזוג הורים שלי, אני אוהב את ההורים שלי. אבא שלי ואמא שלי עשו כל אחד שני חיסונים. אתה יודע איך אני חי בחשש ודאגה? אני כל יום, אבא, אמא, הכל סדר, בואו נעשה, בואו נד... פחד. איך תדע מה יקרה מחר? אני לא יודע. מישהו יודע מה מחכה לו יום? היום אנשים בריאים, שורים, נופלים לך כמו זבוב באמצע הדרך. אתה יודע כמה אנשים פה, כמה בחורים צעירים פה שהתבגרו ויקבלו קצת שכל, דעת, חוכמה, איך הם הצטערו שהם לא כיבדו שההורים היו חיים? אתה יודע איך הם יפקו לי אחרי שיעורים? מה קרה? אבא שלי, מה קרה? אבא שלי, הלך, לא חיבדת אותו, אה? יש כאלה עוד שרב עם אבא יום לפני. יש לי בחור בבת ים, הציל את עצמו מלהתאבד 3 פעמים. בזכות השיעורים שלי. אומר לי, יום לפני רבתי עם אבא שלי ריב גדול. בבוקר אמרתי, אני בבוקר אליך נדבר איתו, אני אסביר לו שהוא טעה. בבוקר, אבא קם, הכין לעצמו נס קפה, התיישב, שם לידו את הנס, נחת,
אמא שלו התקשרה לה, אמרה לו, אבא שלך הלך! עד היום הוא בוכה על זה. כבר 4 שנים. 3 שנים. עד היום בוכה על זה. לא סולח לעצמו. אתה יודע מה מחכה יום? אני אוהב אתכם. יוקנעם. לכו מפה עם ידיעה אחת ברורה. ידיעה אחת ודאית. בבקשה ממכם. אתם לא יודעים כמה נשאר לזוג הזה. אבל כמה שנשאר להם כל יום שיש להם, והם עדיין חיים, נשקו להם את הידיים. תכבדו אותם. תנהגו בהם בכבוד מקסימלי. כי הם נהגו בכם באותו כבוד. הם גידלו אתכם. הם לא שמרו עליכם בייביסיטר. הם חינכו אתכם. הם נתנו עונש שהיה מגיע שלא תהיה עקום ותהיה ישר. הם האכילו אותך שהיית רעב. אפילו לפעמים יותר מדי. הם נתנו לך לשתות שלא תמות מצמא. הם קילחו אותך. הם הלבישו אותך. הם עשו לך תמונות. הם חגגו לך. עשו לך ימי הולדת. עשו לך בר מצווה, בת מצווה. שקלה, זכו, עשו לך גם את החתונה. אתם חושבים זה קל להוציא שקל למען מישהו אחר? יש זוג אחד בעולם שמוציא משלו כל יום. לא פעם ב. לא פעם ב. כל יום. כל שעה אח שלי. כל שעה אהוב שלי. זה זוג, זה אבא ואמא. לא מפסיקים להוציא על הילדים. תחזירו להם. בבקשה ממכם, שההגעה שלי לפה ליוקנעם לא תהיה חינם. שההגעה שלי תהיה פה למען המטרה הקדושה הזו שהתכנסנו בשבילה היום. כשאתם הולכים הביתה, תגידו תודה רבה שיש לכם אמא. אבא, אולי הם לא מושלמים. אולי הם לא הכי טובים. אבל הם טובים לכם, הם אוהבים אתכם. הם דואגים לכם. לא, היא מוציקה לי. אבא שלי שיהיה בריא, מוציק לי כל היום. מה, כל שעה, איך אתה, איפה אתה? הגעת, לא הגעת? אתה יודע איך אתה תתגעגע להצקות האלה? כי אין אחד שיציק לך לדאוג לשלומך כמו אבא שלך ואמא שלך. אז אתה זה מציק לך, יא כפוי טובה. הבן שלי קצת ידרדר הרב, אתה יכול לדבר איתו. אלשנת עליי לרב? יא מלשינה, תגיד לי אתה, מה אתה נמצא בסרט של הבורר, יא טומטום? אתה קורא לאמא שלך מלשינה? יא מלשין? נכון חיים שלי, נכון. 100%. 100% צדיק שלי, 100%. מה זה לקרוא לאמא בשמות לזלזל בה, ככה להתעלל בהורים? יש לי הורים, 17 שנה ריקו לילד. נולד למילד ואומר לך, עדיף לא היה נולד. הרס לנו את החיים. גמר לנו את הבריאות. ילד שאימא שלו אומרת עליו, גמר לי את החיים, אני לא יודע אם לילד הזה יהיה חיים. לא יודע. אני לא יודע אם הוא יראה חיים. אני לא יודע. ילד אמיתי הולך קונה לאבא שלו בגדים. ילד אמיתי מחדש לאבא שלו את ארון בגדים, קונה לו נעליים, קונה לו שעון, קונה לו... שולח אותו לטייל, שולח אותו למסעדה, משלם עליו סוף שבוע. ילד אמיתי דואג לאבא שלו לגשמי ולרוחני. ילד אמיתי לא מצייר את אבא שלו, בטח לא מזלזל בו. במיוחד שיש לך אבא, נתן לך חיים. תנשק לו את הידיים, את הרגליים. זה כיבוד הורים. את זה אצל החילונים, החולנים לא מלמדים. שם לא ילמדו אתכם שאבא ואמא שווה אלוקים. שם ילמדו אתכם שאבא ואבא שווה משפחה. פאפי ופאפי. ירון ושימון. זה ההורים שלו. היום להגיד לילד מה שם האבא, שם האמא, זה לפגוע בנפש הילד. מה שם אורך? אין אב ואם, יש אב-אב כלבים. שוגעים, שוגעים. לכן נראים כמו שנראים היום.
ילדים בני 15-16 עושים סמים. אתה יודע איזה צער יש להורים? אוי ואבוי למי שמוכר סמים. אתה יודע כמה הורים בגללך מצטערים? אדם מוכר סמים, אתה יודע כמה הורים בגלל שמוכר אחד, שהילד בא קונה ממך, אתה יודע איזה הורי יושב בבית בוכה בגללך? גועל נפש. גועל נפש, מחילה שאני אומר לכם את זה. מחילה שאני אומר לכם את זה. תמיד תחשוב, אתה עושה משהו למישהו שההורים שלו לא בוכים בגללך. בטח לא הורים שלך, גם לא הורים של מישהו אחר. תקשיבו לי, אל תצערו אנשים. אל תצערו אנשים. אני אוכל תסביכים, אני, מי אתה שתאכל תסביכים? לא, אמא, אכילה, אני אוכל סרטים. איזה אוכל סרטים? מה, אתה מפגר? מה, אתה בטמן? מבסוט, אה? מבסוט, אה? תגידי רק מה שהייתי זה לפני, שגם אני אשתבר שאמור להם. בוא נשיר איזה שיר ביחד, בוא נשיר שיר, בוא. נשיר שיר על כיבוד הורים. איזה שיר זה? אני אגיד לכם איזה שיר זה. שהשיר הזה, שנשיר אותו להורים שלנו, שנהיה לידם. יש שיר שבו השיר אומר, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא אבא, שאני אגיע ליום שאני אזדקן, שאני לא אזדקק לאף אחד. כי אם אני אזדקק להם והם לא יהיו לידי, יהיה לי צער, אני לא רוצה את הצער הזה. אני רוצה שאתה תטפל בי, אבא. אני רוצה שאם אני לא יהיה לי כוח, קח אותי. אם אני לא יכול לעבוד אותך ולהסתדר לבד, אבא, קח אותי. למה אני צריך שמישהו יריב עליי, מי שמר עליי אתמול, מי שמור עליי מחר, אבא? אתם תשירו את השיר הזה איתי ביחד, אבל שאתם שרים את זה להורים שלכם, שהם ישבו לידכם. שאתם לא הייתם אלה שזרקו את ההורים שהם חלשים, מבוגרים או עייפים. שאבא שלך עייף, קפוץ לעשות לו מסאז'. שאבא שלך תשוש, קפוץ לעזור לו. שאבא שלך צמא, קפוץ לתת לו מים. תכין לו נס, תכין לו תה, משהו שהוא אוהב. שאבא שלך קצת כאוב, שב לדבר איתו. כי כשאתה היית כאוב, אבא שלך דיבר איתך. אל תשכחו את הזוג הזה אף פעם, אני מתחנן אליכם. בוא נשיר ביחד. אמא לפי תהילתך, כולם. תהילתך, אמא לפי תהילתך, כל היום. איזה זייפנים, אה? צריך לשים לכם את השיר הזה, איך זה נקרא? השמיעו לי את זה, אני צחקתי. תיק קטן, תיק קטן. לכל אחת יש בעולם תיק קטן. תיק קטן. זה לא תיק קטן, זה מוח קטן. לא, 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 לא. אל תשליחני ככלות כוחי שלא נעזוב אותם אף פעם, בנצ'וק. שאף פעם לא נעזוב אותם. הזוג הכי יקר בשמיים. הזוג הכי הכי יפה בעולם. איך אמר לי צדיק אחד? אמר לי, גדלתי בידיעה שיש לי אמא מכוערת. לא עלינו, לא עלינו. אמא שלו שהייתה צעירה, נשרף להם הבית. אז כל הפנים שלה, חצי פנים שרופות. וחצי פנים שני מעוותות קצת. והאף והכל, מסכנה. אז האמא שרופה בכל הפנים. שהבית של האמא נשרף עם האבא, היה להם את הבן אחד, בן קטן, בן הוא היה בן 7, 8, 9. ובגלל שהאמא נשרפה והתחערה בפנים, האבא עזב אותם.
אבא עזב את האמא. והאמא כל החיים אמרה לו, תדע לך, הוא עזב אותי, רק אתה אל תעזוב אותי. הוא עזב אותי, אתה אל תעזוב אותי. הוא אמר לאמא, אני נשבע לך דבר אחד. כולם יעזבו אותך, אני לא אעזב אותך. היום הוא בן גילי 41, 42. הוא אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אני התחתנתי ולא עזבתי אותה. רוצה להגיד לך, למרות שכולם חושבים שאמא שלי מכוערת, אני תמיד מתעדר בה כאמא הכי יפה. אין מקום שאני לא הולך, ואני לא אומר, זאת האמא היפה שלי. זו האמא הטובה שלי. אומר, ודע לך, אני זכיתי לאישה טובה כמו אמא שלי. ויש לי היום 3 ילדים. וברוך השם, השם זיכה אותי לממון רב. והתנאי שלי היה עם אשתי, שלא משנה איפה נגור, איפה נעבור, מה שלא יהיה לנו. בתוך הבית שלנו, אנחנו עושים עוד בית לאמא שלי. לפני שנה הוא בנה בית, הייתי, תראה, יש לי צמרמורות, הייתי בחנוכת בית, והוא בכה. הוא אמר את אחד המשפטים, אני רגיש בנושא הזה, ואז הוא אמר, אמא, הבריכה שלך, הסאונה שלך, הכל שלך, חיים שלי. את זוכרת שאמרתי לך שאני אבנה בית? אני אבנה לך בית בתוך הבית? אז אני חוזר בי. אני לא בונה לך בית בתוך הבית. אני בניתי לך סוויטה, חדר משלך בתוך הבית. כי לי ולך יש בית אחד. אין בית ליד בית או בתוך בית. אני ואת זה בית אחד, אמא. לכן אני לא בניתי לך עוד בית, או לא בניתי לך יחידת דיור. אני רוצה לקום בבוקר, ואני לא רוצה שתפריד בינינו שום דלת וקיר. אני רוצה לקום לראות אמא. הוא בכה. אני בכיתי. אמרתי, תראה מה זה. איך הוא אמר? את זוכרת שהייתי קטן, מה אמרת לי? אמרת לי, אבא עזב, אבא הלך. כי אמא נהייתה מכוערת, אתה אל תעזוב אותי. אומר לה, אמא, את מכוערת בשביל אבא שלי. אבל את הכי יפה בעולם, וכולם יודעים שאין לי אמא יותר יפה ממך. זה כיבוד הורים. זה כיבוד הורים. זה כיבוד הורים, יוקנם. הלוואי. הלוואי נאהב את הזוג הזה. הלוואי נעשה להם כבוד. הלוואי אחרי השיעור הזה נלך לעטוף אותם בחום ואהבה. במיוחד להורים שלא זרקו את הילדים. אני מכיר הורים, יכולים לנסוע לטייל, לא אכפת להם מההורים, מהילדים. ואני מכיר הורים שנסעו לטייל ורוצים לחזור הביתה מיד לילדים, או שלא נוסעים בלי הילדים, ואם נסעו פעם אחת בלי הילדים, כל דקה שולחים להם, אכלתם, שתיתם, ואתם עוד אומרים עליהם מציקים. לא יודע כמה ילדים שאין להם כאלה הורים בורחים לי. הלוואי יהיה לנו הורים מציקים. יש לי בחור איבד אבא. אני עוד כמה ימים מלווה אותו לחופה. אומר לי, הלוואי היה לי אבא שילווה אותי לחופה, הרב. אין לי אבא שילווה אותי לחופה. אתה יכול לבוא אותי? יש לכם אבא שמלווה אתכם. יש לכם אבא שמלווה אתכם יום יום בחיים, לא מוותר עליכם. מסדר לכם את החיים, מסדר לכם עבודה, מסדר לכם הכל, מסיר ממכם את כל הדאגה. אתה יכול לגרום לו לדאוג יום אחד יקפוי טובה? הלוואי שאת השיעור הזה היו מלמדים כל יום את הילדים שלנו. היו יוצאים ילדים נורמליים, ולא כפויי טובה, חולניים, חולי סמים, זנות, אלכוהול, ודקירות, ופשע כל היום, ואלימות. גועל נפש של דור. גועל נפש. שמח שהקדוש ברוך הוא נתן לי את המתנה הזאת, לדבר על משהו. אני אומר בשיעורים שלי, אני לא מדבר על מה שאני לא מקיים. אבל זה דבר בחיים שלי שהוא יקר לי ערך. אני אוהב את ההורים שלי אהבה גדולה. אני, הילדים שלי, אני לא זוכר טיולים בלעדיהם. ואם אני נוסע לאיזה יום אחד, אני מצטער על היום הזה. אני לא יכול, אני כל 5 דקות. מה קרה לך? מה, אי אפשר ליהנות? אי אפשר, אני לא אין לי ענב לילדים. זה יכול לבוא יום אחד, יצער אותי חס ושלום. כפוי טובה הכי גדול. הוא לא כזה. הוא לא יכול גם. הוא לא חונך לזה. תשמרו עליהם, יוקנעם. תשמרו עליהם, אהובים שלי.
קחו את השיעור הזה, היה פה צחוק, היה פה שמחה, והיה פה גם התרגשות. רק משתי סיבות, לא סיבה אחת. אחד, בן ביקש ממני. שתיים, את ההורים צריך להצחיק. ושרואים אותם להתרגש. מקווה שהשגתי את זה אחרי השיעור הזה איתכם. יוקנעם, אני ממש מודה לכם. קודם כל על שישבתם פה, הקשבתם לי. רגע לפני שנצא, אני רוצה שלושה דברים ממכם. אחד, קודם כל להגיד לכם תודה שאתם קיימים, ששמעתם אותי. שבזכותכם, בזכות אדם כמו בן ודומיו, אני יכול להביא שיעורים כאלה אל מול קהל כזה, בן פורת יוסף, ומול מצלמות, שעוד יראו אלפים ומאות אלפים בסרטונים, בשיעור המלא, בכל אתר ואתר, טיק טוק, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שזיכית אותי, אהוב שלי בן. הרבו כמוך החיים שלי, שאכפת להם לא רק מעצמם, אלא מכלל עם ישראל. הרבו כמוך, מגיע לך תודה מכולם, מגיע לך תודה וכפיים, מגיע לך. זה מהקרד הטוב שלי, אליך קודם כל להגיד לך תודה, אהוב שלי. התמלאו כל משרות דיבך לטובה, אמן. לא יחסר לך שום דבר. אתה מתוק אתה. אתה בן נאמן להשם. ואני בטוח שאתה גם בן טוב להורים שתבח שמולד. זה שיושב לידך, מי זה? איך היה השיעור הבא? כן? הוא בן טוב, נכון? לא סתם קוראים לו בן. שתבח שמולד. קהל קדוש, זה דבר ראשון, תודה רבה. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעיר יוקנעם, או לכל מקום שהוא גר בו, בין לבית, בין לבית כנסת, בכל נושא שאני אדרש לדבר, והוא יבקש, יבקש, או אני אבחר בעצמי, לעילוי נשמת, לרפואת, לכל הקדשה והקדשה שתרצו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מספר להזמנות הוא 052. היומן כמעט מלא בחודשיים הקרובים, אבל יש תאריך פה, תאריך שם פנוי. חודש אלול פתחנו אתמול, כי הייתי צריך להיות בחודש אלול בחוץ לארץ, אבל בגלל שהבן שלי מתחתן בעוד חודשיים בערך, תודה רבה, תודה רבה, בעזרת השם, אז אני ביטלתי, דחיתי את הנסיעה לחול, אז פתחנו את חודש אלול לארץ. אז מי שרוצה להזמין שיעור לחודש אלול, או בכלל, לכל יום ויום, לכל עניין, הזכרה, לא עלינו, לכל נושא, לכל הקדשה, המספר להזמנת שיעורים 052-977 1033, אני אחזור, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. מי שרוצה להיות מעודכן, תמיד איפה נהיה, למי שגר ביוקנעם, לא משנה באיזה מקום בארץ הוא גר, ורוצה לדעת מתי נהיה בעיר שלו, או ברדיוס של עד 10 קילומטר, יש לנו תוכנה מיוחדת שמזהה, לפי מה שרשמתם, עיר ושם, אנחנו מזהים את העיר ושולחים הודעה יום לפני או באותו יום, שיש שיעור תורה בעיר שלכם. אז מי שרוצה להיות מעודכן, מתי יש שיעור תורה שלנו בעיר שאתם גרים בה, או ברדיוס של 10 קילומטר, אז המספר לעדכונים הוא 050-63-222-63. יש לשמור את המספר בזיכרון, ולשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. אני אחזור, המספר לעדכונים 050-63-222-63. קהל קדוש, יוקנעם האהובים שלי, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת ריצ'רד יצחק אנקורי ולרפואה שלמה של חיה דבורה, בת שרה יסמין, רוננה בת מרגלית, ולרפואה אלי בן סולטנה, ולהצלחת מארגני השיעור, תומכי ומזמיני השיעור, השיעור גם לעילוי נשמת שמעון עזריאל, יעקב נזרי ועזיזה נזרי, לנשמתם אמן. ולהבדיל, להבדיל לרפואה של מאי עזריאל בת אוריה, יהיה לה רפואה וחיים ואריכות ימים, אמן ואמן. בן שוק, תודה חיים שלי. ירבו כמוך חיים שלי. תודה רבה. קהל קדוש, ברוכים תהיו, תודה שהייתם, שמעתם והתחזקנו. תודה רבה לרב שקיבל אותי בסבר פנים יפות. תודה רבה לגבאים, לבית כנסת, למקום הקדוש הזה. שתמיד נעשה ונצליח, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל.
ולפיכך יבא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.